שלום לכולם. פנסיונרים, או כפי שהיום אפשר להגדיר אותם, אזרחים ותיקים, הם לא פנסיונרים של פעם. היום לסבתות יש בלוגים, תקשורות בפייסבוק, הן מזמינות לארוחות שבת בוואטסאפ. תוחלת החיים שעלתה באופן משמעותי יצרה בעצם מציאות אחרת. היום הגמלאים שיצאו לפנסיה נהנים משכר הפנסיה ועושים קניות, יש להם כסף שמחכה בבנק, מחכה להתבזבז, הם לא צריכים לשלם משכנתאות, הם לא צריכים לשלם על חינוך ילדים, התפנה להם כסף, ומה שעשה המדינה, המשרד לאזרחים הוותיקים, לקח את הפלח לשוק הזה ואמר שיש כאן פוטנציאל שטרם מומש, ולכן יקדו את הכוח הזה לכוח צרכני תחת מועדון ותיקים ונהנים. ועכשיו אנחנו נראה את הקמפיין הטלוויזיוני שהיה לפני 3 חודשים וקצר הצלחה רבה. הוא בעצם חשף לראשונה את מועדון ותיקים ונהנים, ונראה אותו עכשיו. למועדון ותיקים ונהנים נכנסים אזרחים ותיקים בלבד. 800,000 מחזיקי כרטיס אזרח ותיק חברי מועדון נהנים מהנחות ומהטבות במגוון בתי עסק, פנאי, תיירות, מזון, בריאות, תקשורת, ספורט. הרשמו עכשיו ללא תשלום בכוכבית 8840 או באתר ותתחילו ליהנות. כי אופנה יש גם במבוגרים, היום המבוגרים מתלבשים
בקו מאוד צעיר, בקו מודרני, כמובן בהתאם למגבלות הגוף, אבל הם הכי יפים שנוח להם, וכדברי פרסומת ידוען, ואנחנו צריכים לקחת את זה בחשבון. יש עוד סיבה שבגינה הוקם המועדון, יש את מועדון ARP בארצות הברית, הוא מועדון עם כוח צרכני, כלכלי, עצום. הוא מונה 40 מיליון חברי מועדון, ואיך הוא בעצם התחיל את דרכו? הייתה פנסיונרית שיצאה לגמלאות, קמה בבוקר וחשבה, למה לי לא דואגים? למה לי לא דואגים להנחות? למה לי לא דואגים להטבות? למה לא דואגים לי לתכנים? איך אני אמלא את היום? אבל החליטה לא רק להתלונן, אלא קמה ועשתה מעשה. התאגדה בשכונה שלה, התאגדה באזור המגורים, וכך זה התגלגל לכדור שלג, והיום הם הגיעו ל-40 מיליון. אז איך אנחנו באמת עושים את זה? מה מתווה הדרך שלנו במועדון ותיקים ונהנים? המתווה הדרך שלנו הוא שהמועדון ייתן מענה בפשטות שלו, כלומר שיהיה להם קל להבין את ההטבות, לתפעל אותם. הנגישות היא גם טכנולוגית, הנגישות היא גם בדרכי הגעה אליהם. גם שהמועדון יהיה איכותי, זה מועדון שנתון תחת בקרה ממשלתית, חייבת להיות איכות גם להטבות וגם לתוכנית שאנחנו מגבשים לאזרחים הוותיקים, כל אחד בתחומו הוא. בנוסף, אנחנו לא מורידים לחשיבותו של אתר האינטרנט שהקמנו עבורם, משום ש-30% מהם רוכשים באמצעות האינטרנט. זה נתון שאנחנו גילינו אותו והוא פשוט מדהים אותנו. 30% יש להם אוריינטציה אינטרנטית. אז גם העמדנו להם אתר אינטרנט, גם העמדנו להם מוקד טלפוני לכל אלה שאין להם אוריינטציה אינטרנטית, הם מתקשרים למוקד, והמוקד מפנה אותם לבתי עסק שקשורים עם המועדון. בתי עסק שבאמת ישבו, חשבו ונתנו הטבות מותאמות, מסלולים מתאימים. המועדון גם פועל בשטח והוא קשור לצרכים של האזרחים הוותיקים. יחד איתנו אנחנו פועלים גם עם הרשויות המקומיות, כלומר המועדון הוא כלל ארצי, הוא עכשיו רק החל את צעדיו, אבל הוא הולך לקבל תנופה כאשר גם אנחנו נפגשים עמכם בשוטף, וגם הרשויות המקומיות לוקחים את הפרויקט הזה כפרויקט להיטיב עם האזרח הוותיק גם בעיר המגורים, בכל תחום. על סמך שלושת חודשי הפעילות שבה החלנו, אנחנו רואים שגם הילדים שלהם הם צינור מידע הם צינור להזרמת מידע, והם גם מעצבים דעת קהל. כלומר, כשאנחנו חושבים על האזרח הוותיק, האזרח הוותיק גם הם קהל שפונה לילדים שלהם, וגם הילדים שלהם הם צינור להעברת מידע. כלומר, אנחנו חייבים לחשוב על המנועים האלה בחשיבה השיווקית שלנו. לאור כל זאת, אני קוראת לכם, לנו יש מועדון, יש לנו חברים, כל 800,000 אזרחים ותיקים הם חברים, כמו שאמרתי, גידול של 50,000 בשנה. יש להם את הצרכים שלכם, לכם יש את המוצרים הייחודיים שלכם. אני קוראת לכם לחלוק עמנו את ההצלחה. זה הזמן שלכם, זה הזמן שלהם, זה הזמן שלנו. תודה. Thank you.